לא הולך להיות במדינה דו-לאומית. זה אני לא מוכן, ולמהלך הזה, הימין הקיצוני והשמאל הקיצוני מובילים אותנו. תסביר לי מה זה אומר לא למדינה דו-לאומית. זה אומר קודם כל שגושי ההתיישבות נשארים בשטחנו ושלנו. זה אומר שביום שיהיה לנו פרטנר, אנחנו נצטרך לקחת החלטות קשות. אני בעניין הזה תומך בראש הממשלה, בנאום בר אילן שלו, ואני אומר כרגע, אין לנו עם מי לדבר. על בלונגרן, אחרי שנייצר מציאות ביטחונית שתאפשר את זה, נצטרך לתת לפלסטינאים פתרון לחיות כאזרחים, והיום להגיד שאנחנו ניקח את הזכויות ונחיה פה באפרטהייד, זה לא אנחנו. יש שכבה מאוד שמתרחבת, צריך לומר, בליכוד של אנשים שחושבים שצריכה להיות פה מדינה אחת, לא שתי מדינות, מדינה דו-לאומית. רע מאוד, רע מאוד. ציפי חוטובלי ועוד אחרים. אז בעיניי זה רע מאוד. אני אומר לך עוד פעם, מדינה אחת, אי אפשר להיות פה במדינה שלא יש שוויון זכויות בין האזרחים. ברגע שזה קורה, אז אנחנו באלטרנטיבה של דרום אפריקה, ומי שלא מבין את זה, שיסתכל מה קורה היום באום ובאירופה. עוד דבר שצריך לעשות ולא עושים מספיק, זה לטפל מהצד השני. אם החלטנו שיש לנו חרדים ורוב במדינה הזו שלא מאפשר לעשות באמת שוויון זכויות, אז אתה יודע מה? שלא יתגייסו ונשלם להם כסף. אבל אי אפשר להמשיך ככה שחבר'ה שלנו 3 שנים פלוס נקראים, ואחרים יושבים על הגב.